שנה וחצי אחרי שהשתחררו מעולו של אליאור חן וילדי המשפחה הנפגעת אינם שוכחים את הסיוט שעבר עליהם. בריאיון מיוחד לכיכר השבת מדברים הילדים הללו על תחושותיהם בימים האחרונים. הם חיים בהסתרה ושומרים מהסביבה את הסוד הנורא. גם חבריהם הקרובים ביותר של הילדים אינם יודעים מאומה על שערה. בצירוף מקרים מופלא, עברו הילדים מסתבר במגרש הרוסים בדיוק ביום שאליאור חן הוסגר. ראיתי אותו יוצא. מה שעשה להם, לשרוב אותו באש עד שימות, לצעוק עליו. הם לא יכולים לשכוח מה שהוא עשה להם, גם כשבכו וצעקו. כשהיית בוכה, צועק מכאבים, מה הוא היה אומר? מרפיצות יותר. וגם לאח הקטן, זה שגופו מלא קביעות, יש דרישה משלו. לצעוק עליו, להרוג אותו. אני אקח חרס להרוג אותו. הם שומעים את הטענות בימים האחרונים על עלילה כביכול, ומגיבים לכך בסערת רגשות. איך זה עלילה? מה? לכולם יש פה, אנחנו הרגשנו את זה בעצמנו. איך זה גם יש שזה לא היה? יש שם צלקות ברגליים, לאח שלי קביעות על כל הגוף. וזה אפילו שהוא נראה צדיק, והוא לומד תורה, וכל הקבלות שלו, והשטויות שהוא לומד, ויש לו פאות, וכל הסמל שלו, לא אומר שהוא צדיק. ויש גם השוואה מצמררת. גם על השואה יש כאלה שאומרים שהוא לא עשה כלום. אבל אנחנו שהרגשנו את זה, אי אפשר להגיד שזה לא היה. הרב אליאור חן, תשמעו מה יש לילדים הללו לומר על דמותו הרבנית. איך בן אדם יכול לעשות את זה בעצם? איך? איך זה הגיוני שבן אדם ככה לראות התעללות ואני לראות את זה רק כזה? איך הוא עשה את זה? איך הוא הצליח לעשות את זה? הוא השטן בתחפושת של רב, ככה הוא גם הצליח לעבוד על ההורים שלנו. איך הוא עשה את זה בעצם? הוא נראה בן אדם טוב וישר ואיך שהוא נראה בכל התמונות שלו והזה, אבל בעצם אפילו תראו, בברזיל הוא התחפש לחילוני. על סליחה עתידית, הם לא מוכנים אפילו לשמוע. בגלל לא אמא שלי בכלא, בגלל לא אח שלי חולה, בגלל לא הכל, גם הוא יהיה בכלא יותר מאלף שנה. הכל, אני לא אשלח לו אפילו, זה לא יהיה שווה לטיפה של הכי טיפה בעולם. לא, למה אני לא אשלח לו? כי פה אי אפשר להניש אותו על זה, אי אפשר. אין מה שיכול להניש אותו על משהו לזה, רק למעלה. הם שומעים את אביו של אליאור חן מדבר על כך שבנו הוא צדיק והוא מאחל לכולם בן שכזה, ויש להם גם תשובה לזה. הוא מאחל ככה, אז גם אני מאחלת לו שכל הבנים שיעלו ומה שיש לו, ואליאור חן יהיו כמו אח שלי הקטן שהוא צמח בבית חולים. בדיוק כמו שהוא עשה. גם לאביהם של הילדים יש מה לומר כשהוא שומע את ההתעממות של אליאור חן. עצם העניין שהוא לא מודה חצוף ולא מודה לבשעיו, אין לו צורת אנוש. בכל מקרה הוא מקווה. צדק יעשה שיגמר בעזרת השם, שיגמר משפטו, שישאיר אותו בגדול. הוא בן אדם מסוכן, וגם בעוד 30 שנה הייתי דואג אם הוא היה משוחרר. ויש לילדה הזו מסר לאסירים שיפגשו את אליאור חן בשנים הקרובות בבתי הכלא. ואני גם מבקש מכל האסירים שבבית הסוהר שיתעללו פה בכלא, שיעשו לו בדיוק כל מה שהוא עשה לי ולנו ולאח שלי הקטן. כמו שהוא הרס את המשפחה, ככה גם ירסו אותו בכלא.